וכן, אנחנו, למזלנו, יושב איתנו באולפן, פרשננו עבדאללה ליבסקין. תראה, קלמן, בגץ מודיע למועצות הבדואיות, גבו ארנונה או שהכסף יתקזז מתקציב המדינה. כמובן שזו דרישה של בגץ, לא הגיע בגלל שהמדינה רצתה לגבות ארנונה, אלא בגלל שרגבים עתרה כבר ב-2004, ולשאול למה, מה הקטע הזה שארנונה, כי את משלמת ארנונה? בוודאי. אתה משלם ארנונה? אתה משלם ארנונה? כן. ואתה משלם ארנונה. כן, הפוך. אוקיי. גם בגץ עובד הפוך וגם רגבים עובדים הפוך. תראה, אנחנו רוצים לקחת את הבדואים שנמצאים בעשרות אלפיהם, בפזורה, בבתים לא חוקיים, ולהעביר אותם ליישובים חוקיים. מה עושים פה במהלך הזה? אומרים ככה, בדואי שהלך לגור ביישוב חוקי, ישלם עכשיו ארנונה כי הוא לא שילם עד עכשיו. האח שלו, שגר מעבר לקו הכחול, יכול להיות 100 מטר ממנו, הוא אי אפשר לקחת ממנו ארנונה, הוא ימשיך ליהנות מהפטור הזה. למה שהם יבואו לגור ביישובים חוקיים? למה שהם לא ימשיכו לבנות באופן בלתי חוקי? קלמן, אני מרגיש שאתה נהיה שמאלני. לא, הכל הפוך. הפוך. מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? להעניש בחומרה את מי שבונה לא חוקי, וכן לצ'פר, לצ'פר את מי שעובר ליישוב חוקי. מה זה לצ'פר? בהרבה מאוד תחומים, אפילו בעניין של הארנונה, תגיד שמי שעובר, יהיה לו פטור ל-10 שנים מהארנונה, לא אכפת לי. אני גם רוצה. לא אכפת לי. אנחנו עושים הרבה דברים כדי להכניס אותם ליישובים חוקיים, אבל מה שאתה עושה פה, אתה כאילו עובד הפוך על הפוך. הפוך. את לא, את מסכימה איתו כי אני מבינה, לא. אני מבין את ההיגיון שמה שקרה. כן, גם אני מבינה את ההיגיון. רק שזה מעצבן אותי המחשבה, למה אני לא... אתה לא צריך להתעצבן מהקונספט, כי קלמן, אני אוהבת את החשיבה באמת הבוגרת והמפוקחת של קלמן. כן. אבל. זה לא יכול לבוא הצ'יפור אם אתה לא מטפל בעובדה שאין ענישה חמורה, שהבדואים בכל פעם שאתה נוסע דרומה, אתה רואה שקמה עוד שכונת פחונים, אז אתה לא יכול לפני שאתה אורז את הפחונים האלה, עם סנקציות, בלי סנקציות וזה, אלא פשוט בגלל שעוברים על החוק, אז אתה צריך לשאול את הצ'יפור. יריב, אתה תסגור, כי בכל זאת, אתה בטח רוצה לתקוף את קלמה מי. אני רוצה לשאול את קלמה מה עם שוויון. כן. למה הערך של שוויון פה אתה מוכן לעשות איתו הנחות וגם שוויון? בוא אני אענה לך, חרדים מקבלים עדיפות בקבלה לעבודה בשירות המדינה. למה? איפה הערך השוויון? עדיין לא. מקבלים. אתה יודע למה? כי הם מופלים. אני לא רוצה לדבר איתך על גיוס לצבא שאין שוויון. אז כן נדבר על גיוס לצבא. לא, אז יש כל מיני עדפות. פה אני רוצה העדפה, ואני רוצה את העדפה הזמנית. אז אנחנו מסכים שאין שוויון. ולמה אין שוויון? אין שוויון בשום מקום. איפה שוויון? ולמה אין שוויון פה? כי חוששים מאלימות. לא, מה פתאום? למה לא? אז למה לא? למה לא קופים על הבדואים לשלם בסופו של דבר ארנונה? למה לא עושים את זה לפני 10 שנים? מהאם לכפות עליהם לעשות את זה? יופי, אז בגץ מפתיע אותנו. אז סוף סוף בגץ מפתיע אותנו, ולאחרונה אנחנו רואים כבר כמה... בגץ זה קבע שצריך לגייס חרדים. אני רוצה להזכיר משהו אחד קטן. מפתיע אותנו לפעמים לטובה, לפעמים לרעה. ראיתי כן, הוא חרדי, הוא למד גמרא, הוא יודע מה לראה. הפעם לטובה. רגבים, התנועה שעתרה לעניין הזה, ממה היא מתפרנסת? מתשלומי הארנונה שמשלמים בשטחים. אז מי שבא ויש לו טענות על תשלום ארנונה, הוא בעצמו מתפרנס מהארנונה, והמדינה אבל רגע, אבל בארנונה שמשלמים התושבים בשטחים, הם משלמים ארנונה. בנגב לא משלמים ארנונה. אבל הארנונה הזאת לא הולכת, אבל מה קורה? אני הבנתי מה קורה במדינת ישראל. מדינת ישראל היא תמיד הייתה מדינה של להפוך שולחן. וכולם רוצים להרגיע. גם עם הבדואים, התחושה הייתה של מדינת ישראל, וקלמן, הוא יודע שאני גם מכיר את זה כעת איתו, שאנחנו נרגיע, אנחנו נתעלם מהבעיה, אנחנו נדחיק את הבעיה, אנחנו נלך ונעשה כאילו, אנחנו לא רואים מה קורה. אבל הבעיה הזאת הולכת וגדלה. וכל 12 שנה... אני רוצה גם עם החרדים, וגם עם הבדואים, וגם עם ערביי ישראל הלא בדואים, בכל מקום כזה שיש בעיות, לבוא ולהגיד מי שילך עם המדינה יד ביד, וישמור על החוק, ויקיים את החוק, הוא יפחה, ומי שלא יענש בחורה, וזה עובד הפוך. שעל חורה ועל רעת, אני לא בטוח שזה מה...